פרשת בחוקותיי היא פרשה לא קלה. יש שם תיאור ארוך של הגלות, ממש כואב, ואנחנו יודעים לספר היום ולומר שהדבר הזה כולו קרה, כל מה שכתוב שם במדויק, ממש מילה מילה. גם הפיזור שלנו בעולם, גם הגירוש מארץ ישראל, גם היחס של אומות העולם אלינו, אבל הכי חשוב זה המשפטים האחרונים שכתובים בסוף פרשת התוכחה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני מחזיר אתכם לארץ. וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. יש בזוהר כתוב על רבי יהודה שהולך בדרך, ואומר, למה כתוב, וזכרתי את בריתי יעקב עם וו? בדרך כלל יעקב כתוב ללא וו. אומר, זה מסורת שקיבלתי מאבותיי, שבשנת 600 לאלף השישי, שנת תפרש, זה הזמן שהקדוש ברוך הוא זוכר את ברית יעקב, את בריתו, את יעקב, את אברהם, את יצחק, את אברהם, ואת הארץ אזכור. ובאמת, בשנת תפרש, אם היית מסתכל בעולם, לא היית רואה איזה מטאור שיורד מן השמיים. היו צריכים עיניים מיוחדות של צדיקים להסתכל ולראות שבשנה הזאת בדיוק מתחיל תהליך מדהים, מדהים, מהפכני, שכל העולם כולו משתנה. אבל בשביל לראות אותו אתה צריך מבט רחב, ממש לראות, כן, מאותה שנה קורה בעולם דבר פלא עצום. העולם שהיה נבער מדעת, כן, העולם שלא ידע קרוא וכתוב, 90% מהעולם בשנה הזאת לא ידעו קרוא וכתוב, רק 10%. אצל עם ישראל זה אחרת, ושיננתם לבניך. אבל אצל אומות העולם 90% לא ידעו קרוא וכתוב, פתאום נכנס למשהו במחשבה שהם רוצים ללמוד, לדעת, ללמד את הילדים שלהם, משקיעים מיליארדים. והנה לאט לאט העולם לומד קרוא וכתוב במקום 90% נבערים, לפני 100 שנה יש רק 70%, והיום יש קצת יותר מ-10% לא יודעים, ו-87% יודעים קרוא וכתוב. זה מהפכה עולמית בסדרי העדיפויות שקורית בעולם. היא הכרחית לגאולה, כי הגאולה היא מלאה הארץ דעה את השם כמים לעם מכסים. אז אומר שם הזוהר, בשנת 600 אלף השישי מתחילים להכין את הגאולה, כמו שמכינים ביום שישי את המאכלים של שבת. מדהים, מדהים, איזה עיניים היו להם, איזה ראייה הייתה להם, איזה יכולת להסתכל למרחוק, והם רואים באמת למרחוק. והרבה דברים משתנים בעולם באותה שעה. כל היכולת של לדבר איתכם עכשיו דרך המצלמה, זה בכוח אותה מהפכת דעת שקורית בעולם. זה שבעולם יש פחות עריצות, פחות דיקטטורה, פחות רשע. זה כי העולם נפקחו לו עיני החוכמה להבין מה אמת ומה שקר, מה טוב ומה רע. כן, שנת תפרש נרמזת כאן בפרשה, כך למדו חכמי הסוד, ודייקו עד הפרט האחרון. איזה מתנה. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב הכסף. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.